העולם מתקדם בקצב בלתי נתפס. עשרת המקצועות הנדרשים ב-2010 לא היו קיימים כלל ב-2004. מומחים מעריכים כי התלמיד של היום יחליף כ-10 עד 14 משרות שונות עד גיל 38. מדי שנתיים כמות האינפורמציה הטכנית מוכפלת. מספר השנים שלקח להחדיר לקהל משתמשים בין 50 מיליון איש. אילו פייסבוק הייתה מדינה, היא הייתה המדינה השלישית בגודלה בעולם. במהלך 62 שנות קיומה גם ישראל התפתחה בקצב בלתי נתפס. ממציאים ישראלים מובילים לפיתוח רעיונות ומרחיבים את גבולות הידע האנושי בקצב מהיר יותר מכל מדינה אחרת. אם כך, למה ישראל פחות יצרנית כמדינה ומזדנבת אחרי ארצות המערב המובילות? בין השנים 1995 ושנת 2000 צמחה תעשיית ההייטק בישראל ב-100% לעומת תעשיות מסורתיות שצמחו בפחות מ-4%. כלכלת ישראל המונה 200 מיליארד דולר, גדולה יותר מסך כל המשקים של המדינות השכנות. אך הפער בין העשירים לעניים מתרחב. ישראל מספר חברות הסטארט-אפ לנפש הגבוה בעולם. אם כך, מדוע מערכת החינוך הישראלית נמנית על הגרועות בעולם המערבי? מדינת ישראל קלטה למעלה משלושה מיליון עולים ואוכלוסיית התלמידים גדלה בה ביותר מפי 10. ב-2009, 69% מהמורים סבלו מאלימות מילולית מתלמידיהם. בישראל נכתבים יותר מאמרים מדעיים לנפש מאשר בכל מדינה בעולם, אבל במבחני השוואה של ה-OECD במדעים, תלמידי ישראל מדורגים במקום ה-39 מתוך 57. ישראל מדורגת במקום השני בעולם במספר המוזיאונים והספרים לנפש, אבל במבחני השוואה בהבנת הנקרא של ה-OECD, תלמידי ישראל מדורגים במקום ה-40 מתוך 57. בעשור האחרון זכתה ישראל בחמישה פרסי נובל במתמטיקה ובמדעים, אבל כ-75% מבוגרי כיתה ח' בישראל אינם יכולים לבצע חישובים מתמטיים פשוטים. בפינלנד מורה ותיק משתכר 79 דולר לשעה. בישראל שכרו של מורה ותיק עומד על 27 דולר לשעה. מורים בישראל אינם נדרשים לתואר אקדמי. בישראל הפער בין התלמידים המצטיינים לתלמידים הנכשלים הוא הגבוה ביותר בעולם. רק 55% מבוגרי התיכון בישראל זכאים לתעודת בגרות, לעומת 77% מתלמידי YRF. 17% מהישראלים בגיל 25 הם סטודנטים במוסד אקדמי או בוגריו. לעומתם 60% מבוגרי YRF הם סטודנטים במוסד אקדמי או בוגריו. זהו עולם המשתנה במהירות. מאז הקמתה, 25 מיליון דולר הושקעו בתוכניות חינוכיות. 75,000 תלמידים כבר השתתפו. 6,000 תלמידים השתתפו בתוכניות YRF. 200 מורים השתתפו בתוכניות פיתוח מקצועי שמטרתם לשפר את כישורי ההוראה. YRF הזדמנות שווה לכל ילד. מצמצמת פערים חברתיים. מטפחת כישורי הוראה. מאפשרת הזדמנות שווה לכל ילד.